ננו, ננו. שלום, יפה. רוצה לעשות מקלחת? ננו, רוצה טיול? בואי טיול, בואי. בואי טיול. ננו. שבי. שבי. רוצה לעשות טיול? טיול. בואי מקלחת, בואי. בואי נעשה מקלחת? בואי. לאן את בורחת? בואי נעשה טיול, בואי. בואי קחי ממתק. ממתק? רוצה? בואי נעשה מקלחת. מקלחת. בואי קחי ממתק, בואי. בואי, ממתק? בואי. בואי נעשה מקלחת. ננו, בואי. בואי. בואי טיול? בואי. בואי טיול. בואי טיול. בואי טיול. מקלחת. מקלחת. ננו, בואי. בואי. שבי. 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 מסריחה. בואי, בואי, בואי. בואי, אל תפחדי, בואי. קחי ממתק. בואי טיול, בואי. רוצה טיול? טיול, בואי. שבי. שבי. מסריחה? מסריחה, ננו. בואי טיול? בואי. עושה מקלחת?